ועכשיו אל בהלת האגרנות. צבירת חפצים ומיטלטלים בעקבות רכישה מוגברת, או קושי להיפטר מהחפצים ללא קשר לערך הריאלי שלהם, כך מגדיר ארגון הבריאות העולמי את תופעת האגרנות הכפייתית. בקיצון של זה אנחנו מכירים אנשים שכל הבית שלהם מלא בחפצים, אפשר לזוז בפנים, גם ראינו סרטים תיעודיים וזה, אבל יש גם מקרים שאנשים מחביאים אותם ופשוט לא מצליחים להיפטר מהדברים וחיים עם המון המון חפצים שלא צריך. והתופעה הזו מעכשיו מוגדרת כהפרעה נפשית ב-DSM החדש? ב-ICD, שזה המקביל של ארגון הבריאות העולמי. אוקיי. ומה זאת אומרת, אנחנו בכלל דוקטור אילן טל. דוקטור אילן טל, אתה מוכר, אבל בכל זאת, פסיכיאטר מומחה, מנהל מרכז טל לתמיכה רגשית ונפשית. כן. בוקר טוב. בוקר טוב. אנחנו בכלל בעידן, כמו שאתם רואים, שעם הזמן אנחנו מגדירים כמה שיותר בעיות, כי זה מאפשר לנו קודם כל לתת טיפול מותאם לכל בן אדם ובן אדם. ספציפית בישראל, למשל, שזה נמצא בתוך ה-ICD, אנחנו מחויבים לתת טיפול מותאם, דרך, באופן ציבורי, דרך קופות החולים. אחד, ושתיים, זה מאפשר לנו גם לחקור יותר טוב את המצבים האלה. עכשיו, ספציפית, הגרנות, כבר מזמן אנחנו בשלבים שמוציאים מהפרעות החרדה את כל ההפרעות, את כל העניינים האובססיביים. היפוכונדריה, OCD וגם אגרנות. באגרנות... אגרנות היא סוג של OCD, לא? כנראה שגם אנחנו נפריד את זה לאט לאט גם מה-OCD. כן, יושבת בראש מחשבה שאולי אני אצטרך את הדבר הזה, ויש לי איזשהו קשר מיוחד לדבר הזה. אם אני אזרוק את זה, יקרה לי משהו רע. כי אני אצטרך אותו ולא יהיה לי. מתי זה לגיטימי ומתי זה בעיה? כי לכל אחד מאיתנו יש דברים שאנחנו לא רוצים לזרוק, למרות שאין להם ערך ריאלי. אחד מהדברים היפים דווקא בתוך סיווגי האבחנות הפסיכיאטרים הבעייתיים, זה הקריטריון. ברגע שזה פוגע בתפקוד, שזה מפריע לתפקוד שלך, או דוגמה, שאת נישה... דוגמה, או ש... דוגמה להפרעה בתפקוד. קודם כל, באמת רואים אנשים שמגיעים למצבים מאוד קיצוניים, גם בארץ, שאין יותר מקום בבית, או שיש פגיעה משמעותית בהיגיינה, הם לא נקיים בגלל שהכל מלא, פעם זה היה עוד עיתונים, וכל מיני גזירי דברים, אבל באמת חפצים. אז זה אחד, כמובן, ממצבי קיצון. זה גם ברור, זה גם אתה רואה בעיניים. אבל הרבה פעמים זה גם מפריע לתפקוד המשפחתי הבין-אישי. זאת אומרת, אגרנים נוטים להיות גם בודדים, אבל שהם לא בודדים למזלם, הרבה פעמים יש בהם משפחה שאומר, אי אפשר לחיות ככה יותר. אני שם לזה גבול, אגב, וזה מה שמביא את האנשים לטיפול. כי האגרנים הכפייתיים, במיוחד הקשים, התובנה שלהם, לא יודע איך לומר תובנה בצורה יותר יפה, ההתייחסות שלהם לסיטואציה הזאת, כאילו זה בסדר מבחינתם. הם היו ממשיכים לחיות ככה, למרות שזה פוגע בהם מאוד. מה אוגרים היום אנשים? עיתונים כבר, אני מניח, פחות אוגרים, כי זה... אולי כן? מה אוגרים? שקיות אוגרים, דברים שקונים ולא משתמשים בהם, כמו בגדים או חפצים אחרים. האם אפשר לקנות הרבה חפצים קטנים? וחסרי משמעות. אבל זה מתחלורת העולם המודרני, לקנות הרבה ולהשתמש מעט. ולא לזרוק. זה הדלק שזורקים על המדורה, היי. אבל זה לקנות, להשתמש מעט ולא לזרוק. כי אולי יום אחד אני עוד אלבש את זה, אני קניתי וזה, או יום אחד אני עוד אחזור לג'ינס, הרי יש את המחשבות האלה. כן, נכון, אבל כשאתה... זאת אומרת, זה מחשבה נורמלית, זה לא מחשבה שהיא... אבל כל המחשבות הן נורמליות. כן. השאלה היא מה אנחנו עושים איתם. אבל כשאת בארון השלישי, ובעצם כבר אין לך יותר מקום, או שהחדר כבר מלא בדברים שלא השתמש בהם בכלל, זה כבר לא סביר בעצם, זה לא לפגוע בך. איך מטפלים באגרנות? טיפול תרופתי? מנסים בכל, זאת אומרת, גם CBT, שזה אומר בואו נעבוד על המחשבות, גם טיפול תרופתי, אני חייב לומר שגם בשני המקרים האלה הטיפולים שלנו פחות יעילים, יש לנו טיפולים פחות יעילים, והרבה פעמים זה המוטיבציה, עובדים חזק מאוד עם המוטיבציה של בן אדם, כמו בהתמכרות, יש לך חשק לאגור, בואו נראה אם זה לטובתך. מה טוב לך ומה רע לך, מה מסייע לך ולא לא מסייע לך, והם מאוד נעזרים בבין המשפחה. אוקיי, לך זה מסייע, אבל זה מקלקל לך את היחסים בין המשפחה, אתה לא רוצה לקלקל את היחסים, אז בוא נראה מה אתה תתחיל להתאפק. מה לא תעשה, למרות שיש לך חשק וצורך וזה, כי זה הורס לך יחסים. במובן הזה, אנחנו כן גם מנסים תרופות כדי להוריד את העוצמה של המחשבות, אבל אם התובנה מאוד נמוכה ובן אדם יגיע רק בגלל בין המשפחה, אז התרופות שם לא... זאת אומרת, צריך שאדם יכיר בזה שהוא הולך, הוא מסתבך והולך והולך. אתה יודע מה לא? שהוא ירצה לשנות מסיבה מסוימת, שתהיה לו מוטיבציה לשינוי. יש לו מוטיבציה לשינוי כי אשתו משגעת אותו, מצוין, גאון, מעולה, אם זה נעבוד. לא צריך יותר. רק שתהיה לו מוטיבציה. עם מוטיבציה אנחנו עובדים מצוין. אני עכשיו מריצה לי בראש את כל הדברים שיש לי בבית, אוקיי? כאילו, בכמויות. אני גם מתחילה לספור, אני כזה, גם לי יש שקיות שאני שומרת. אני רוצה... לא, אבל זה בכמויות של בארון. אני רוצה שיהיה שירות כזה שמישהו בא אליך הביתה, מסנן לך וזורק פשוט מסעית החוצה.
פשוט. בלי שאלות ובלי סנטימנטים. להגיד, פשוט. אגב, שזה אחד מהדברים שחשובים, כי למשל לטפל בדבר הזה צריך גם את הרווחה. כי הרבה פעמים לא מגיעים לטיפול. צריך ביקור בית, צריך להיכנס גם לתוך הבית. אילן, תודה. הבוקר...